אולם, הפעם אני רוצה לדבר על החיים הטובים במרכאות של האנשים העשירים. וכאשר אני אומר עשירים, זה לא דווקא אנשים שיש להם כסף, אלא על כל בן אדם עשיר. כל בן אדם שמרגיש שהוא עשיר, עשיר השמח בחלקו, יש לו בעצם חיים טובים במרכאות כמובן, כי תכף נסביר למה אנשים אומללים. בגלל שיש להם. ונגדיר, בעצם נתחיל בלהגדיר, שבעצם כל אחד ואחד בעולם רוצה להרגיש טוב. מה כולם רוצים? כולם רוצים להרגיש טוב. ומי נחשב לאדם מוצלח? למי שמצליח להרגיש טוב? עכשיו, כולם רוצים תמיד להרגיש כמה שיותר טוב. ומי נחשב יותר מצליח? מי שמרגיש יותר טוב. זאת אומרת, שאם עכשיו אנחנו ניקח בן אדם ונשאל אותו למה אתה מרגיש טוב, והוא ייתן לנו שלושה דברים שגורמים להרגיש טוב, ואנחנו ניקח בן אדם אחר ונשאל אותו למה אתה מרגיש טוב, והוא ייתן לנו 10 דברים שגורמים לו להרגיש טוב, אז יש לו 10 דברים בחיים שלו שגורמים לו להרגיש טוב, אז מי יותר מוצלח? ההוא שיש 10 דברים שגורמים לו להרגיש טוב, הוא אדם הרבה יותר עשיר, יש לו הרבה יותר נכסים, יש לו הרבה יותר סיבות להרגיש טוב, הרבה יותר סיבות. הרי מה זה בן אדם עשיר כפשוטו? האדם שיש לו הרבה יותר כסף, יש לו הרבה יותר סיבות לקום בבוקר. יש לו את הרכב המיוחד, יש לו את היאכטה, יש לו את המסוק, יש לו את הווילה, יש לו את המטוס, מה שהוא רוצה, יש לו הרבה דברים שעושים אותו שמח. וזאת אחת מהתרמיות הכי גדולות בעולם, כי בעולם שלנו יש הרבה תרמיות. התרמית הראשית היא, זה שאנשים נמצאים בגן עדן ושהם חושבים שהם בגיהנום, זאת התרמית הראשית. אבל אחת מהתרמיות זאת התרמית של החיים הטובים של העשירים, מה שנקרא ערוץ החיים הטובים של העשירים. אנשים לא קולטים שמרמים אותם. ככל שיש יותר סיבות למה אתה מרגיש יותר טוב, ככה אתה בעצם אדם יותר אומלל. כפי שכבר הסברנו, הרצון של האדם הוא בית הכלב שלו. זה שהאדם רוצה את הדבר הזה ולא רוצה את הדבר הזה, זה שאדם אומר זה טוב וזה רע, זה בעצם בית הכלב של האדם. למה? כי אם האדם לא היה מעדיף את זה, אומר הכל טוב לי באותו מידה, אז השניים טובים לי באותו מידה. כאשר אתה רוצה את זה ואתה לא רוצה את זה, אתה בעצם מצמצם את הטוב שלך מהכל לדבר אחד. לדוגמה, בן אדם נגיד לא אכפת לו את זה, מה הוא יאכל, אז הכל טוב לו באותו מידה. אבל ברגע שהוא אומר אני רוצה לאכול את זה, מה הוא עשה? בעצם צמצם את הטוב שלו לדבר אחד. במקום שהוא יכול ליהנות מכל הדברים, עכשיו לא, עכשיו הוא יכול ליהנות רק מדבר אחד. זאת אומרת, הוא הגביל את כמות הטוב שלו בעולם. במקום שהוא ייהנה מהכל, הוא הגביל. עכשיו, מה אנשים עושים בעולם? אנשים מתעסקים בהחלפת בתי כלא. כי אנשים כל הזמן מחליפים את בית הכלא שלהם. בהתחלה הוא רוצה דבר אחד, אז בית הכלא שלו זה הרצון הזה. אחר כך הוא ממלא את הרצון שלו, מתאמץ, עובד, מזיע, עושה את התואר, לומד, מרוויח, מצליח להשיג את מה שהוא רצה, ועכשיו מה עושים? עכשיו מחליפים בית כלא, עכשיו מתחילים למצוא דבר אחר. ומתאמצים לצאת מהבית כלא, ומה מקבלים בשביל חופשת שחרור? יצאת מהבית כלא, מה נותנים לך? עכשיו ניתן לך בית כלא חדש, בוא נשדרג אותה, כל פעם נחליף לך את הבית כלא. עכשיו, הבתי כלא מעניינים, כי אתה כל פעם מחליף בית כלא חדש, אבל בינם לא קולט שהוא בעצם מחליף מבית כלא לבית כלא, אתה רק בסך הכל עובר בית כלא לבית כלא. עכשיו, הטיפשות של הבן אדם היא, זה שהוא גם מתאמץ לעבור בבית כלא לבית כלא. הרי אם אתה נשאר בכל מקרה בבית כלא, בכל מקרה אתה בסוף רוצה איזה משהו ואין לך אותו, אז למה אתה כל כך מתאמץ להשיג משהו שגם שאחרי שיהיה לך אותו, אתה עדיין בכל מקרה תרצה משהו נוסף? מה אתה עד כדי כך טיפש? אתה לא מבין שזה לא נותן לך שום דבר? אבל בן אדם אין לו מושג, הוא אומר, טוב, אז מה אני אעשה כל היום? אין לי מושג, משיב על הקום הבוקר, הוא אומר, טוב, בוא נתאמץ. ודרך הבן אדם מתאמץ, מצליח למלא את הרצון שלו, ואז הוא מחליף לבית כלא חדש. ככל שיש לאדם יותר סיבות למה טוב לו, ככה יותר רע לו. כי האושר של האדם הוא בעצם תלוי בתלות רגשית. הנושא הוא די פשוט. השלמות זה שלא תהיה אפילו סיבה אחת בעולם למה טוב לך. כי אם יש סיבה אחת, כי אם אין שום סיבה למה טוב לך, אז יש שתי אפשרויות. או שטוב לך באופן מוחלט, או שרע לך באופן מוחלט, אבל גם אז זה טוב באופן מוחלט. זאת אומרת, אם תהיה באחדות, אם בן אדם יגיע למצב שאומר, אין לי שום סיבה בעולם, שום דבר טוב אין בעולם הזה, הוא יהיה מאושר באופן מוחלט. ואם בן אדם יגיד, או מצד שני, בן אדם יגיד, אין שום סיבה שיכולה לגרום לי להיות מאושר, אז הוא יהיה מאושר בלי סיבה. כי האחדות, ההבנה שזה לא יותר טוב מזה, היא הערובה לאושר אמיתי שאינו תלוי בשום דבר. זאת אומרת,
כאשר בן אדם אומר שזה יותר טוב מזה, כשבן אדם יש לו את הכסף ואת היכולת או את השיגעון והוא קונה את זה ולא קונה את זה, הוא מטמטם לעצמו את המחשבה שהדבר הזה יותר טוב מהדבר הזה. הוא מאמלל את עצמו, הוא מכניס את עצמו, הוא מתנדב לבלות סוף שבוע בצינוק. למה צינוק? הוא מגביל לעצמו את כמות החמצן. מה זה צינוק? צינוק, אתה נמצא בבית כלא, אבל לא, זה לא מספיק גרוע. עכשיו נכניס אותך לצינוק שגמר לך אפשרות לזוז. ככל שהרצונות של האדם יותר ממוקדים, שאומר, לא, אני רוצה את הדבר הזה, הוא נכנס לצינוק. לא מספיק שהוא בבית כלא שיש לו רצון. עכשיו הוא רוצה שזה יהיה בדיוק ככה. זה צינוק של הבתי כלא. מה עושים לאנשים שמפרים בבית כלא? זורקים אותם לצינוק. עכשיו אתה פה עושה אותם ידי בלגן, אלא בוא נמלל אותך. ניתן לך רצון יותר גדול. תרצה עוד יותר. והעניין הוא די פשוט. בן אדם צריך לחפש תמיד מה האמת. ואם בן אדם יחפש מה האמת, הוא יצליח להגיע להבנת האחדות של המציאות, ובפרספקטיבת האחדות של המציאות הכל אחד. הכל אחד פירושו שזה לא משנה ככה או ככה, שניהם טובים באותו מידה. וכאשר האדם יגיע לנקודת האחדות שבה הכל טוב באותו מידה, אז בעצם הוא זורק מעצמו את האזיקים ויוצא מהבית כלל החופשי וקולט שהכל טוב תמיד. אבל כל זמן שהאדם נמצא בנפרדות, בטיפשות, שאומר לו זה טוב וזה רע, והוא באמת חושב, עכשיו זה בסדר להגיד זה טוב וזה רע אם אתה מתייחס לזה כמשחק, אבל אם בן אדם באמת חושב שזה יותר טוב מזה, הוא באמת חושב שאם הוא ימות יחרב העולם, שאם הוא יהיה חולה יחרב העולם, שאם יקרה זה דבר יחרב העולם, הוא אדם אומלל. העניין הוא, ועוד פעם נחזור לעניין של הנושא של העשירים, וכל אחד לפי כמות הדברים הטובים שיש לו בחיים, כך הוא בעצם יותר אומלל. כי כל סיבה שיש לך למה להיות מאושר, היא הצרה שבגללה רע לך. בן אדם צריך לקחת דף ולרשום. מה אומרים? אומרים, תיקח, תרשום את הדברים הטובים בחיים. כל אחד ואחד מהדברים הטובים שיש לך בחיים, זה הסיבה שבגללה אתה סובל, זה הסיבה שיש לך חרדות, זה הסיבה שרע לך, וזה הסיבה שתמשיך לסבול. אם אתה לוקח דבר ורושם על דף מה טוב לך בחיים, אתה בעצם רושם את הטיפשות שלך, מה אתה חושב שדבר אחד יותר טוב מדבר אחר. כל דבר ודבר שרשום, שאומרים לבן, תרשום מה טוב לך בחיים. מה השלושה דברים הטובים שקרו לך היום? מה השלושה דברים שיש לך טובים בחיים? ככל שיש ברשימה של הדברים הטובים, ברשימת הדברים הטובים, יותר דברים טובים, ככה אתה יותר אומלל, כי ככה אתה יותר חי בנפרדות שזה טוב וזה רע. עכשיו, אני אלך לצד ההפוך. אם בן אדם יכניס לרשימת הדברים הטובים את כל הדברים בעולם, אז הוא בסדר גמור, אין בעיה. אתה, מי שרוצה ללכת על הצד של לחפש דברים טובים, תחפש דברים טובים, אבל עד הסוף, שכל הדברים בעולם ייכנסו לך לתוך הרשימה, שלא תראי, שואלים בן אדם, מה השלושה דברים טובים שקרו לך היום? כל מה שקרה לי היום היה טוב באופן מוחלט. מה השלושה דברים הטובים שיש לך בחיים? כל מה שיש לי בחיים טוב באופן מוחלט. אם אתה באמת בפרספקטיבה שבה הכל אחד, הכל טוב, על זה אין לי שום בעיה. הבעיה מתחילה כשבן אדם אומר, אתה יודע מה השלושה דברים הטובים? זה, זה וזה. בזה האדם מאמלל את עצמו, בזה שהוא מחפש מה טוב, ולא מחפש עד הסוף. אין בעיה, אתה רוצה לחפש את הטוב, עד הסוף אל תחפש אותו. הכל תמצא את הטוב, אל תזגזג. ברגע שהאדם מחפש ומוצא שלושה דברים, הדברים האלה, הסיבות שנדמה לך שגורם לך להרגיש טוב, הם אלה שגורם לך להרגיש רע. כי אם לא היה לך אותם, לא היית בנפרדות שאומרת לך שזה טוב וזה רע. השורש של הסבל, השורש של הסבל, זה לא משנה מה יש לך או מה אין לך. אם השלושה דברים האלה או בלי השלושה דברים האלה, רע אתה תמשיך להרגיש. כל מה שתחשוב שיש טוב ויש רע, אתה תמשיך להרגיש רע. אתה רוצה להימלט מזה? או שתחשוב שהכל טוב, או שתחשוב שהכל רע. ומה האמת? האם הכל טוב או הכל רע? אז קודם כל זה לא משנה אם הכל טוב או הכל רע, מה שמשנה שזה אחד. אבל מה האמת באמת? האם זה אחד? התשובה היא שכל אחד צריך לחפש את האמת. אם מי שיחפש את האמת, אז הוא יצליח לצאת מבית הכלא של האנשים שחושבים שטוב להם. הם לא קולטים שכל אחד ואחד מהדברים שטוב להם, זה בעצם הסיבה שרע להם. כי כשטוב לך, אתה בעצם מפחד לאבד את הטוב, שזה עוד דבר. ככל שיותר טוב לך בחיים מסיבות חיצוניות, ככה בתוכך אתה מרגיש יותר רע לאבד את, אתה מרגיש יותר פחד לאבד את הדבר הזה. ואנשים יכולים להתכחש לכך, להתכחש אפשר. אבל הלב של האדם יודע שבכל פעם שאתה מקבל דבר טוב, אוטומטית אתה חווה פחד, אני לא רוצה לאבד את הדבר הזה. אלא אם כן הדבר הזה אין לו משמעות עבורך, אבל אם יש לו משמעות עבורך,
אם הוא נמצא ברשימת הסיבות של, של למה אתה מרגיש טוב, הוא גם נמצא ברשימת הסיבות של למה אתה חווה חרדה. אתה רוצה לדעת למה אתה חווה חרדה? יפה, כך דף, תרשום את כל הדברים שגורמים לך להרגיש טוב, זה הסיבה שבגלל אתה חווה חרדה. ואם תחפש את האמת ותבין שהכל טוב, אז תרגיש טוב באמת. ושיהיה לכולם המשך יום טוב, אמיתי, באמת. תודה.